למה? כי זה ישפיל אותי. את מכירה אותם? לא, פשוט עצם הדיבור שלך ככה, זה ישפיל אותי. את באמת, את פתחנית. באמת? זה כמוני בגרסה של כיתה ז'-ח'. ז'-ח'. תעשו פינוקיו. אנחנו צריכים להתחבא מפינוקיו, להתחבא ממנו מהר. להתחבא מפינוקיו. אבל קודם נקים מחסה. בעומק של 3 מטרים. בעומק של 3 מטרים. קדימה, בוא אחריי יובב, בוא אחריי. אני בא אחריך. איפה היונה השרמוטה? היונה השרמוטה, עלינו להתחבא מפינוקיו. נראה לי צילם את זה. ראיתם? זה יצא לי מהפה הזירות. לא. אנחנו צריכים להתחבא מפינוקיו. אנחנו צריכים להתחבא מפינוקיו. פינוקיו כזה פדופיל. פינוקיו פדופיל. הוא כזה פדופיל. פינוקיו! כואב לי! נעשה לי חזק. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, וזה הרגע, הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, כן, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. סוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. שר שר.